צהריים טובים לכולם, זו ההרצאה השלישית. אני רוצה לפתוח בהזדמנות הזאת, אחרי כבר שתי הרצאות וכמה תרגולים ותרגילים שניתנו לכם, אני רוצה לשמוע מכם פידבק על איך אתם בינתיים אוכלים את כל העסק הזה. אז בבקשה בהצבעה, אני אבחר את דוברי בחצי ראשונה. כן. דברי רק חזק, שגם תשמעו אותך בהקלטה וכולם אני מבקש שקט, מי שידבר יצא. יש דבר אולי תנועה, אבל דבר קצת לא הוגן, כי יש קבוצה ביום ראשון, אנחנו מקבלים עליי שיעורי בית, אם יש שאלות וזה אני מקבל ביום חמישי, שלישי, ביום ראשון אני יכולה לשאול את המתרגל שלי אם יש בעיה, אוקיי? התרגול שלי הוא רק ביום שלישי. הבנתי את הבעיה, אז שנייה, אני אתייחס. שיש להם 4 ימים יותר. לא, אין כזה דבר, תקשיבו. יש תרגילי כיתה ויש תרגילי בית. והתרגילי, קודם כל לגבי תרגילי הכיתה, אנחנו מאוד גמישים בכל מה שקשור להגשה שלהם, לא צריך להגיש. זה לא העניין, העניין הוא בעיקר שאתם תתרגלו ושתיקחו משימה שהיא יחסית קטנה, ישבו עם המתרגל כמה שהוא יכול להיות זמין לכל אחד ואחד, והוא יפתח לכם את המחסומים, את החסמים שבהם אתם נתקעים, זו המטרה. לגבי... מה? מתי נשב יום מתרגל? אני מיד לדעת. זה מה שקורה בשעות התרגול בתרגילי הכיתה. לגבי תרגילי הבית, שימו לב, תרגילי הבית יכולים להינתן רק במועד אחד, וההגשה היא גם כן רק במועד אחד. זאת אומרת, אי אפשר לעשות שמי שיש לו קבוצת תרגול ביום אחד יגיש בזמן אחר ומי שיש לו קבוצת תרגול ביום אחר. ולכן מה שאנחנו בחרנו לעשות זה לחכות שאתם גומרים סדרה של תרגולים, יומים ראשון, שני, שלישי ורביעי, רק בסוף יום רביעי אתם מקבלים תרגיל שהוא על התרגולים שכבר עברו. אני מבין שאחר כך, בשבוע שלאחר מכן, יש תרגולים נוספים, זה כבר על חומר חדש, והנכון שאת יכולה לשאול את המתרגל שלך בזמן התרגול, ואז זה משנה אם זה ביום ראשון או יום רביעי. אבל, וזה אבל מאוד גדול, אנחנו, הפקולטה למעשה, משקיעה הרבה מאוד כדי לספק לכם מענה דרך הפורומים. המענה מובטח לכם בכל מקרה תוך 24 שעות. זאת אומרת, כל שאלה שיש לכם, אתם מקבלים אליה תשובה דרך הפורומים תוך 24 שעות. ולכן, שמרו את התרגול לחומר החדש. ואת השאלות שיש לכם על התרגילים, תשאלו אותם, שזה החומר הישן, תשמרו אותם לפורומים. זאת ההמלצה שלי. קשה לעשות אותו דרך פורומים. אז שנייה רגע, בגלל שהצביע ואתה לא. כן. יש מאוד מאוד, כאילו חלק מהקבוצות קיבלו יותר הנחיות על התרגול, נגיד על מה אתם יותר תורידו ופחות תורידו, ואין איזשהו, נגיד אנחנו פחות קיבלנו, נגיד הבנו שיש כאלה שעל הערות, אתם צריכים לראות הערות על כל משתנה ומשתנה, ואנחנו לא קיבלנו, אז גם לפתור קצת יותר חידוד בזה. ודבר נוסף, יש מאוד מאוד הבדל בין הקבוצות תרגול בכמות של הסטודנטים. כן, זה נורא מצוין. וזה פשוט יצא שאנחנו, הקבוצה שלי ספציפית, אנחנו מאוד מאוד הרבה, והוא גם הוא לא מספיק, הוא באמת מנסה לעשות את המיטל. אוקיי, אז אני אתייחס לשני הדברים. קודם כל, לגבי האחידות, האחידות זה בבת עינינו, בסדר? ואני מאוד מנסה להקפיד על האחידות. זה קשה, כי יש קבוצות שונות של סטודנטים ומתרגלים שונים, יש לנו 4 מתרגלים בקורס הזה, אבל שיהיה לכם ברור שאנחנו נפגשים בכל שבוע ודואגים לאישור קו מכל הבחינות. ספציפית לגבי מה שהנושא של ההערות, לא קיים בכלל בתרגילי הכיתה. תרגילי כיתה אפשר תמיד לעשות בלי הערות ותמיד אפשר לעשות בלי בדיקות קלט. תרגילי הבית מומלץ וצריך לעשות הערות, אבל רק מהתרגיל השני ואין. אוקיי? אז תרגיל הראשון אתם מוזמנים לעשות הערות, אם לא תעשו הערות בכל מקרה זה לא מוריד. הערות זה החלק שהראיתי לכם שזה הערות. שקט. ההערות זה החלק שהראיתי לכם בירוק, שעושים סלש כוכבית, ואז כותבים מה שרוצים בירוק, כוכבית סלש, אתם כותבים את זה בשפה טבעית, בשפה אנושית,
כדי שמי שיקרא את הקוד שאתם כתבתם, אפילו כולל אתם עצמכם, שתחזרו לקוד ישן שכתבתם בעבר, ישר תראו מה זה עושה על פי ההגדרות באנגלית. ואתם תוכלו לפרסם נגיד מה אתם מקפידים עם הזמן? או להגיד, או פשוט להגיד. זה הדברים שאתם לומדים כל הזמן. זאת אומרת, כאן כשאני מראה לכם בציר הזה, אז אני בעצם מראה לכם את הקריטריונים גם, אגב, אלה יהיו הקריטריונים שלפיהם אתם מקבלים ציונים. אתם רואים פה מה שיש בקריטריה? רגע. אז ככה, יש לכם, אתם מקבלים ציונים על פי אם זה התרגיל שלכם עושה את כל מה שמוטל עליו לעשות, זה ה-completeness. ה-robustness זה אם התוכנית יציבה, אם היא לא נופלת. כלומר, אם אתם עושים את כל בדיקות הקלט שצריך לעשות, אם אתם לא מגיעים למצב למשל של חילוק באפס ודברים מהסוג הזה. אלגנטיות זה כמה תוכנית כתובה אלגנטית, זאת אומרת, האם למשל אתם משתמשים במשתנים מסוג אינט עבור משתנים שלמים ולא מתפתים להשתמש בדאבל עבור כל המשתנים, אבל יש עוד קריטריונים שעם הזמן אנחנו נדבר עליהם. efficiency זה כמה התוכנית היא יעילה, גם על הנושא של היעילות אנחנו עוד נדבר, עוד לא דיברנו, ו-creativity זה כמה התוכנית היא יצירה. בסדר? אלה חמשת הקריטריונים שלפיהם אנחנו מדרגים את התרגיל. אוקיי, בהצבעה. כן. מבחינת הפורום, יש מקצועות מסוימים שבהם יותר קל להחליט שלא דרך הפורום כאילו שיש מילוליות פשוטות. במקרה הזה זה קצת מסובך, כי בסופו של דבר ניסיתי להריץ את התוכנית, לא רק אין לי מושג למה, ואז פשוט ההסברים הזה זה מאוד מורכב, ככה אם זה לא פנים לפנים. טוב, אז אני אענה על זה בשתי צורות. קודם כל, אולי אני קצת מקדים את המאוחר, אבל אני אומר, אני מודע לזה שיש איזושהי קפיצה לוגית מסוימת שצריכה להתבצע, אנחנו קוראים לזה סוויץ'. מתישהו בין עכשיו למבחן, כולכם צריכים לעבור איזשהו סוויץ', שמה שקורה בסוויץ' הזה שלפני שעברתם אותו יהיה לכם קשה, אחרי שעברתם אותו יהיה לכם נורא קל. הכל. זאת אומרת, גם עכשיו אנחנו עברתם את הסוויץ', אנחנו נגיע לנושאים מתקדמים יותר, זה כבר לא ידגדג לכם. זאת אומרת, אתם כבר תדעו להתמודד עם הדברים האלה בקלות. ההתחלה דווקא היא זו שקשה. ההתחלה שקורית לפני אותו סוויץ' שאנחנו רוצים שתעברו. אז אני מבין שכרגע, איך עברת, אתה עשית משהו, זה לא עובד, אתה לא רוצה עדיין את הרגליים, אתה אפילו לא יודע למה זה לא עובד. הדברים האלה עם הזמן הולכים ופוחדים. אז זה במיוחד אתה שאתה עובר את הסוויץ' זה באופן כללי. הדבר השני, תראה, יש גם אילוצים. אנחנו לא יכולים באמת להשיב מורה פרטי על כל אחד. אז יש את הפורום, שזה מה שקורה בקורס הזה, כמו שגם קורה בקורסים אחרים, יכול להיות שיש קצת הבדל. אבל החל מתרגיל, כשאנחנו מחזירים לכם את התרגיל הראשון, אתם בעצם מקבלים, אני קצת הזכרתי לכם את זה בהתחלה, אתם מקבלים פידבק אישי. זאת אומרת, המערכת החדשה של ניו קלאס, שיודעת להבין כל סטודנט מה מצב ההבנה שלו, היא תיתן לכם גם פידבק אישי מהמתרגלים שיוקלט בווידאו של 5 דקות, שלכל סטודנט היא מבינה בעצם איזה מצב הבנה הוא, מה הוא הבין, מה הוא לא הבין, מהם הכישורים שהוא הצליח לפתח, מה הכישורים שעדיין חסרים, ויינתן הפידבק הזה באופן אישי. אני תקווה שהדבר הזה יעזור. מצד אחד יש פורום שאתם מקבלים עליו תשובות תוך 24 שעות, מצד שני מערכת של פידבק אישי, אנחנו עושים את המקסימום שאנחנו יכולים כדי שתיכנסו לתוך הטכנולוגיה. התרגילים אתם מגישים תמיד עד יום ראשון ב-10, התשובות שאתם מקבלים זה ביום שלישי בערב. מה? תרגילי כיתה אנחנו עושים את זה ממש חופשי, עקרונית הרעיון הוא שתגישו את זה עוד בשיעור, אבל נותנים לכם גם שבועיים אחר. שבוע וחצי, שבועיים, תלוי אם אתם ביום ראשון או יום רביעי, אבל זה חופשי. זה אמורים להיות באמת תרגילים קטנים, ושימו לב שבכל תרגול אתם לא צריכים להגיש את כל התרגילים, אתם רק צריכים להרגיש את התרגיל שהמתרגל אומר להגיש. בסדר? בדרך כלל זה רק תרגיל אחד. אפשר עוד משהו? לא התייחסת לכמות של האנשים בכיתה. על הכמות, יפה. טוב שהזכרתי. שימו לב,
שקט, מוחלט. כל קבוצה רשומים לה משהו כמו 20 ומשהו סטודנטים, זה כמות שהיא לא קטנה, אבל יש קבוצה אחת שהיא ביום ראשון ב-4, אני לא יודע לכמה מכם זה יכול להיות רלוונטי, שהיא כרגע מאוד פנויה, יש לה 6 סטודנטים או 8 סטודנטים בסך הכל, אז אני מזמין אתכם, יושב עליה גם מתרגל מצוין ישי, אז אני מזמין אתכם להצטרף פשוט לקבוצה הזאת, לא צריך להודיע, לא צריך להירשם, פשוט להגיע לקבוצה של יום ראשון ב-4. סתם להצבעה, אני אשאל, כמה מכם יכולים להגיע לזה? יש לכם חלון פנוי ויכולים להגיע? לא יכולים. אז כמה שיותר זה יותר טוב, גם תקבלו יחס יותר טוב בקבוצה הזאת של יום ראשון ב-4, וגם תפנו קצת את העומס מקבוצות התרגול האחרות, אז זה יהיה טוב לכולם. בסדר? אוקיי, טוב. אז אנחנו חוזרים עכשיו ל-T02, לטופיק 02, שזה היה ההרצאה על Expression Oriented Programming Language, ואנחנו עצרנו בשבוע שעבר, לפני שהתקדמנו הלאה ל-Program Flow, ל-TF03, אנחנו עצרנו פה, אתם זוכרים, עם השאלה הזו, שכפי שאמרנו, היא מתרגמת עוד גדולה לעוד קטנה. אז ביקשנו לקבל על זה, מי שעשה את זה יופי, ובכל מקרה אני אראה לכם עכשיו, אסביר לכם עכשיו את ההיגיון שעומד מאחורי הרעיון. הפקודת char capital reference מקצה לי משתנה שהשם שלו הוא capital reference והסוג שלו הוא char, נכון. אני עושה גם פה גם פקודת השמה, שזה השווה הזה, השווה מכניס את מה שיש בצד ימין לתוך המשתנה שיש בצד שמאל. אז ה-A הזאת תיכנס לתוך המשתנה שנקרא capital reference. אבל שימו לב, וגם על זה דיברנו שה-A הזאת בעצם מוצמדים אליה שני גרשים, גרש פותח וגרש סוגר. מדוע? למה לא יכולתי לכתוב capital reference שווה A? לא רצית לשים מספר. כי? לא רצית לשים מספר, לא, לדעת ואתה רוצה שזה... מה שאתה אומר זה נכון, אבל לא זה בדיוק הסיבה. הוא מקבל את זה משתנה, זה משתנה A. זאת הסיבה, נכון מאוד, צודק. אם הייתי כותב capital reference שווה A, הוא היה מחפש משתנה שהשם שלו הוא A, כמו שראינו בתוכניות קודמות, שהשתמשנו במשתנים כדי לדעת איזה מספר הוא. אז הוא היה מחפש משתנה שהשם שלו הוא A, והוא היה מנסה להסתכל איזה מספר יש בתוך המשתנה. לא זה מה שרציתי כאן. כאן אני רציתי להכניס את התו A. יש הבדל בין A שהוא משתנה, ואז הוא היה כתוב ללא הגרשים האלה, לבין התו A. התו A, כדי להגיד שאני מדבר על התו A, אני עוטף אותו בשני גרשים. אז בעצם לתוך capital reference נכנס התו A, אבל אמרנו גם שבמשתנים, וגם במשתנה מסוג char, בעצם נכנסים רק מספרים, לא נכנסים אותיות. לא נכנסות אותיות. אז כשאני אומר כאן שאני שם בתוך המשתנה הזה את התו A, מה אני בעצם שם? את הערך של A בטבלה. יפה מאוד. את ערך האסקי של A. זוכרים, יש לנו את טבלת האסקי, ערך האסקי של A הוא 65. יפה. אז בתוך capital reference יש לנו את 65 בעצם, שזה מייצג. מקצה עוד משתנה שנקרא capital input. כשמו כן הוא, הנה כאן אני מבקש מהמשתמש enter a capital letter, הוא מכניס לי איזשהו אות, יפה, עד נצפת, מה שמך? יערית, אז אנחנו נכניס את האות Y, בסדר? ועכשיו תשאלי את השאלה שלנו. אוקיי, בסדר, זאת שאלה עוד קיבלת. אז אנחנו מכניסים, יש כאן פקודת סין, זוכרים מה סין עושה? כן, אוקיי, כן. לא, לא צריך לדעת שום דבר, אוקיי? יש לכם את כל הדפים, את כל הדברים, אגב, גם במבחן. בסדר? אז אני אומר לך, האמיני לי, A זה 65. אוקיי, capital input. capital input, כן, שאלה? לא, שאלת מה זה נעשים. אוקיי,
C, לתוך קפיטל אינפוט, התוכנית עוצרת, מבקשת עכשיו מהמשתמש להקליד איזשהו תו, הוא כותב את התו, איזה תו? Y, יפה. זה נכנס לתוך קפיטל אינפוט. מה יש עכשיו בקפיטל אינפוט? את ערך האסקי של Y. C, כאשר הוא מכניס משתנה, כאשר הוא מכניס ערך לתוך משתנה מסוג צ'אר, הוא עובר דרך טבלת האסקי. הוא לא עושה את זה אם הוא מכניס ערך לתוך משתנה מסוג אינט או משתנה מסוג דאבל. הוא עושה את זה רק כשהוא מכניס משתנה מכניס ערך לתוך משתנה מסוג צ'אר. כן, משהו. כשאני כותב את ה-Y, זה גם לחשוב אותו בגרש? יפה. לא. זאת אומרת, כאשר ה-C-in דורש ממך תו, אתה מכניס אותו בלי הגרש. כאשר אתה בתוך הקוד בשפת C++ רוצה להתייחס לתו כמו שעשינו כאן, אז אתה צריך את הגרשים. בסדר? כן. קצת לא ברור לי הקטע עם Y לעומת ה-A. A, הכנסתי, יש כאן שני משתנים מסוג צ'אר, שניהם צ'אר. קפיטל רפרנס וקפיטל אינפוט. לקפיטל רפרנס הכנסתי A על ידי הקוד עצמו, אני המתכנת הכניס את הערך A, ובקפיטל אינפוט לא אני המתכנת מכניס את זה, אלא המשתמש בזמן שהתוכנית רצה על ידי פקודת ה-C. זאת אומרת, התוכנית רצה, ה-A נכנס כמו שהוא, תמיד ייכנס A, כאן עוצרים, מבקשים מהמשתמש Enter a capital letter, הוא מכניס, נגיד Y, נגיד במקרה שלך M, לא משנה מה, וה-Y, M, J, מה שזה לא יהיה, נכנס לתוך המשתנה קפיטלי. אבל באמת נכנס הערך האסקי. כן. נגיד אם היה פה X, אז לבדוק כאילו, זה נוכל לבדוק אם זה שווה. אז לבדוק אם זה שווה ל-X, או לבדוק אם זה שווה ל-65. אותו דבר, או לבדוק אם זה שווה לגרש A גרש, או לבדוק אם זה שווה ל-65. גרש A גרש זה 65. טוב, capital difference, סליחה, char difference, אוקיי? אז זה משתנה שהשם שלו הוא רק difference, הסוג שלו הוא char. והוא מקבל לתוכו איזשהו ערך מתמטי. מהו הערך הזה? capital input פחות capital reference. כמה זה capital reference? Y. 65. כמה זה capital input? Y. אז צריך ללכת לטבלת האסקי, ואנחנו רואים פה ש-Y זה 89. אז זה מינוס 24. אבל זה תלוי... אז כמה זה 89 פחות 65? מינוס 24. 24. 24, יפה. אז בצ'אר דיפרנס יש לנו 24. אגב, שמות משמעותיים למשתנים, זה חשוב מאוד. השם של המשתנה הזה זה דיפרנס. מה לדעתם הוא מייצג? הפרש. את הפער, את המרחק בין A לבין Y שהוא 24. ועכשיו, צ'אר, new character, אוקיי, זה המשתנה החדש, new character, שווה לתו A קטנה בין שני גרשים. כמה זה A קטנה? בהלך לאסקי. 97. ועוד אותו הפרש שהוא 24. ועכשיו האמינו לי שכשלוקחים מ-A 24 תווים קדימה, מגיעים באורח פלא ל-121, שזה התו אסקי Y קטנה. הדיפרנס כאילו נכנס החץ הזה בעצם בטבלת האסקי, כי הוא לא מכניס מספר צ'אר. לא, אז הבנת משהו לא נכון. הצ'אר מכניס צ'אר, לא. צ'אר זה משתנה שמכיל מספרים. המספרים האלה יכולים להיות ממינוס 127 עד פלוס 128 עד פלוס 127, לא משנה, אבל אפילו מספרים תלת ספרתיים. אלה כל המספרים שאתה רואה כאן. צ'אר מכיל מספרים. רק ב-C וב-C-out המספרים האלה מתורגמים לתווים. כשאתה עושה C-out ל-108, אם יש לך 108 בתוך צ'אר, יהיה לך את האות L. אז אם הייתי עושה C-out לדיפרנס, היה עושה את החץ הזה? יפה מאוד, כן, אתה צודק מאוד. אם היית עושה C-out לדיפרנס, שזה לא משהו שאנחנו עושים, אז זה היה הקו הזה. כן. אבל זה עכשיו ספציפי נכון למה שהכנסנו, אבל אם נכניס לא Y, משהו אחר, אז אולי זה לא ייתן את אותה קטנה. לא, אז אין בעיה. יש כאן היגיון, איזשהו מכניזם שתמיד ייתן את אותו פתרון. אני מדגים את זה על Y, אבל לא מעט לדבר על הכלל, לא על הפרט. בקיצור, A קטנה
ועוד הדיפרנס שהוא 24, זאת אומרת שלקחתי את ה-A הקטנה, קידמתי אותה 24 ערכים, הגעתי ל-Y קטנה. ועכשיו אני אומר CR, the answer is כטקסט במרכאות, אבל הוא לא יראה Y. והארגומנט הבא יהיה הארגומנט new character, שהוא כמו שאמרנו שווה ל-121, 121, מכיוון ש-new character הוא משתנה מסוג צ'אר, כש-CR בא לעשות לפעול על משתנה מסוג צ'אר, הוא הופך את זה, את ה-121, הוא הופך דרך טבלת האסקי ל-Y קטנה. אבל הוא לא יציג לי את זה בפלט. כן. עכשיו, למה הדבר הזה קורה? יש כאן איזשהו היגיון, והוא יהיה נכון לכל עוד גדולה שתקנו. בדיוק. A גדולה היא רפרנס. אני נגיד מכניס D. המרחק של D מ-A הוא 3. את אותו 3 אני אז מוסיף ל-A קטנה, אז יצא לי D קטנה. ולכן זו תוכנית שההתנהגות הנובעת שלה זו ההפיכה של עוד גדולה לעוד קטנה. יכול להיות ברשות הרעיון, התוכנית הזאת, כפי שעכשיו הדגמתי במקרה פרטי של Y, הראיתי לכם איך היא עובדת. ואפשר להגיד שהתוכנית הזאת לוקחת, מחשבת, מכפילה. אני טוען טענה שלתוכנית הזאת יש התנהגות נובעת, שכשאני מבין את המכניזם המלא, מעבר לדוגמה הספציפית הקטנה עם Y, אני מבין שהמכניזם לוקח כל עוד גדולה, מוריד ממנו, מודד את המרחק בינו לבין A גדולה, שהיא הרפרנס. המרחק הזה יצא 4, יצא 7, יצא 10. הוא מודד את זה. מה? הוא מודד את המרחק בין Y גדולה ל-Y קטנה? הוא מוחק, לא, הוא מודד את המרחק בין Y גדולה ל-A גדולה. בין J גדולה ל-A גדולה. בין K גדולה ל-A גדולה. בסדר? זה המרחק הזה. ואחר כך את המרחק הזה אני מוסיף ל-A הקטנה כדי להעלות אותה. בסדר? אבל הוא לא נתן את ההפרש ביניהם. הוא קופץ עצמו הרפרנס. בדיוק. רגע, אז מה יש ב-A קטנה? למה הכנסת פה A קטנה לניו צ'ארטר? A קטנה בין דרשים, עוד פעם, כדי להתייחס אל ה-A הזאת כתב ולא כשם שמה. טוב. כן. המבחן לא במחשב, המבחן הוא עם נייר ועט. אני אגיע לזה כשנדבר על המבחן, בסדר? כן. עקרונית היה אפשר לוותר על ה... רגע, שקט מוחלט. כן. עקרונית היה אפשר לוותר על הצ'אר הראשון, לעשות פשוט בדיפרנס פחות A? כן. מה זה? נכון. לא הייתי חייב להקצות משתנה שנקרא capital reference, אלא פה, פשוט בפעם היחידה בתוכנית שאני משתמש בו, להגיד capital input פחות גרש A גרש. זה היה אותו דבר. אז זה לא חסכוני מה שקורה פה? זה אותו דבר, ברמות האלה לא סופרים. כן. למה אתה עושה דווקא A קטנה ולא D קטנה? כי לא הבנתי לפי מה... קבעתי שהרפרנס יהיה האות A. הייתי, ואז זה גם היא גדולה וגם היא קטנה. הייתי יכול להחליט שהרפרנס הוא גם משהו. טוב, תרגול נוסף, שימו לב. יש לכם פה 4 משתני צ'אר, 4 משתני אינט. C1, C2, C3, C4 זה הצ'ארים, I1, I2, I3, I4 זה האינטים. ואני מתחיל עם הפקודה C1 שווה 116 ו-I1 שווה ל-C1. אז ב-C1 יש לי 116 ו-I1 יש לי מה? 116. יפה. מה יהיה עכשיו תוצאת ה-C-out הזה? בואו נראה. ארגומנט אחר ארגומנט. מה השאלה? מה? יש לך שם טעות. לא הבנתי את השאלה שלך? זה שווה גדול. עכשיו יש ב-C1 116, ו-C1 נקודה של צ'אר. נכון, וכמו שאמרנו משתנה צ'אר לפי מספרים. המספר שהוא נכנס פה זה ה-116 שהוא לצורך העניין ערך האסקי. אוקיי? והוא שווה לאיזה עוד T. אוקיי? טוב, אז עכשיו יש לי ב-C1 116 ב-I1 116. בואו נראה מה יקרה ב-C-out. אז ב-C-out, קודם כל אני שולח ל-C-out את C1. C1 מסוג צ'אר, נכון? אז הוא יעבור דרך טבלת האסקי? כן. אז הוא יהפוך ל-T, כאן כתבתי את זה במערה כזאת, זה T. אחר כך?
כי 116 זה כי T? C1 הוא מסוג צ'אר, ו-116 זה T קטנה. אחר כך שימו לב, אני מבקש כאן את הטקסט הזה, הטקסט רווח שווה גדול רווח כחץ. שנייה, תקשיבו, עוד מילה אחת אתם רוצים? בסדר? מלא אחת. ואת החץ הזה אני גם כן מציג אותו על המסך. אחר כך שולח עוד ארגומנט, I1 הוא מסוג אינט, נכון? ולכן אנחנו לא עוברים בטבלת האסקי ומציגים 116. עד כאן ברור? כן. כן. על הזנב, זה הרי לי ממש T שווה גדול. כן, כמו שכאן סימנתי את זה כהערה ירוקה כזאת, אבל זה מה שיהיה בעצם על הצג בשחור לבן, T, חץ, 116. בסדר? אוקיי, עכשיו בואו נראה מה קורה פה. C2 שווה 219, I2 שווה C2. אז בשלב הראשון, מה יש בתוך C2? לא, אז רגע, קודם כל משני מסוג צ'אר אין אותיות. זה כבר דיברנו קודם, יש רק את ערכי האס. אבל האם יהיה בו 219? לא, לא. אוקיי, אני אגיד לכם למה לא. אני חוזר רגע לטבלת המשתנים. זה לא מוגדר, זה עדיין... יפה. צ'אר, אתם רואים, זה המשתנה צ'אר, הוא מוגדר רק ממינוס 128 עד פלוס 127. עוד מעט נתייחס לזה. כשאני ביקשתי 219, זה מעל המקסימום שהוא 127. זו לא טעות. אז קודם כל, בוא נגיד, זה לא טעות שהקומפיילר מגלה. זאת אומרת, אתה תריץ את התוכנית תרוץ סבבי. האם אתה שואל, האם זו כתיבה אלגנטית? בוודאי שלא. אבל זה לא טעות שהקומפיילר מגלה. אבל קודם כל אני אסביר לכם איך משתנים בנויים ואיך הם מתמודדים עם הדבר הזה. אז משתנה, הוא קצת דומה, יש את האנלוגיה הכי יפה, למשקל. משקל כזה כמו מאזניים שעומדים עליהם, ויש את הדבר הזה שמסתובב. אתם יודעים למה אני מתכוון. נגיד יש משקל שהסקאלה שלו מתחילה במעגל עם 0 וסוגרת מעגל עם 100. זאת אומרת, זה משקל שמראה רק עד 100 קילו. מה קורה אם בא בן אדם ששוקל 120 קילו? זה מראה את המקסימום האפשרי. תשבור את זה. מקסימום האפשרי, אתה מבין? לא, אז המשקלים האלה לא עובדים ככה. זאת אומרת, אולי המשקלים הדיגיטליים עובדים ככה, אבל המשקלים של פעם, יש להם קפיץ כזה שפשוט מסובב את הגלגל, אז הוא מסובב אותו מ-0 ל-10, 20, 50, 70, 80, 90, 100, נשאר עוד 20 לסובב. אז הוא ממשיך עוד 20. החריגה. ולכן על בן אדם שהוא שוקל 120, זה יראה כמה? 20. אותו דבר יקרה פה. אנחנו מתחילים את המשתנה מסוג צ'אר כ-0, ועכשיו למשתנה הזה אנחנו מכניסים 219. תחשבו שמכניסים אותם אחד-אחד, קילו. אז הגענו ל-127, מה יקרה כשנגיע ל-128? אם הייתי כותב סתם C1 או C2 שווה 128, הוא יהיה מינוס 128. אוקיי? הוא ילך, זה קצת שונה מהמשקל, הוא ילך לקצה הקיצוני השני. ועל ה-128 הזה נוסיף עוד את המשך הערכים שצריך להוסיף. הוא יגיע כמינוס? מה? הוא יגיע כמינוס? כן, הוא כאילו מתחיל ב-0, עולה לפלוס, ואז חוזר מהמינוס. אוקיי? עד שהוא מגיע ל-0, ואז... אוקיי, וזה בעצם יכול להיות מעגל אינסופי. אתם יכולים להכניס בתוך משתנה מסוג צ'אר גם 7,504. אוקיי? מה יקרה? הצ'אר הזה כאילו יסתובב הרבה פעמים על עצמו, ייעצר איפשהו. זה ישקול יותר? מה אתה חושב? זה ישקול יותר אותו דבר? ישקול? קצת הנפח שלו. לא, הנפח יהיה אותו נפח של בית אחד, והערך שלו תמיד יהיה איפשהו בין מינוס 128 לפלוס 127, זה לא יכול להיות משהו.
אבל גם פה יש חוקיות בעצם. נכון. גם זה אתה יכול לבנות תוכנית. נכון, את צודקת, יש כאן בוודאי חוקיות, רק אני אומר, החוקיות הזאת, או בוא נגיד חישובי האריתמטיקה האלה, הם לא בסקופ של הקורס הזה. אז אתם צריכים רק להבין את העיקרון שעכשיו הסברתי, אתם לעולם לא תידרשו לעשות איזושהי אריתמטיקה שקשורה לחישוב הזה, ואין שום צורך גם לעשות את האריתמטיקה. מה? כן. אז בעצם, זה הקשר לטבלת האסקי. לטבלת האסקי, שימו לב, זאת טבלת האסקי, היא מתחילה מ-0, היא עולה עד 127, שזה כאן, וה-128 הזה זה בעצם מינוס 128, 129 מה זה? מינוס 127, 130 זה מינוס 126, בסדר? אז זה העניין, אבל עוד פעם, זאת אריתמטיקה שהיא קורית מאחורי הקלעים, לא מעניין אותה. פשוט לא מעניין אותה. רגע, שנייה שקט, מה? מה זה 5 מספרים שחסרים? כן, זה מצחיק. המספרים בטבלת האסקי, כמו שאתם רואים, 7, 8, 9 ו-10, זה היה המולטימדיה של פעם. 7 זה צפצוף, 8 זה לא זוכר משהו אחר, 9 זה לרדת שורה. פעם זה מה שמחשבים היום מצפצפים על ידי להטב אסקי. לא מדעים. היום יש כבר דברים יותר מתקדמים. בסדר? 13, שימו לב כאן. 13, שאתם רואים פה, זה לרדת שורה. כשאתם עושים backslash זה בעצם 13. לא רואים מתי זה. ו-23 זה התו רבע. אבל לא טוב, זה לא דברים תרצה לדעת. זה לא כזה משנה. אוקיי, אז אחרי שאמרנו את כל הדברים האלה, אני אומר לכם באריתמטיקה של החישוב של 219 יוצא שהערך שלו הוא מינוס 37, ואז כאשר אני עושה את ה-CR, ערך האסקי, תו האסקי של מינוס 37 זה התו הזה, שזאת משבצת מלאה, ואחר כך שווה בערך האסקי. סתם שאלה, אם הייתי עושה את זה בסדר הפוך, קודם I2 מקבל 219, ואז C2 מקבל את I2. אז היינו רואים 219. יפה. את הקובייה היה אותה קובייה, אבל המינוס 37 היה בעצם 219. כי היית היה מקבל את זה כמו שצריך. אוקיי, מה אני עושה פה? C3, עושה איזה מניפולציה על הערכי צ'אר, שווה C1 ועוד C2, זה יוצא 116 ועוד מינוס 37, התוצאה היא 79, והערך האסקי של זה, התו האסקי של זה, זה O גדולה. I4 זה C2 פחות C1, זה יוצא מינוס 153, תו תקין לחלוטין, שהוא G קטנה. איך אני יודע שמינוס 153 זה G קטנה? אני הולך לטבלת האסקי, מ-0 עולה אחורה 153 תווים, ומגיע ל-G קטנה. מ-256 אני מוריד 153, ומגיע ל-G קטנה, שזה 103. בסדר? מה הוא את התוכנית? מה? מה? לא, זה תרגול שלנו. כן, את הצבעת? כן. C, או כל משנה מסוג צ'אר, יכול להגיע רק עד 127. אוקיי? ואנחנו ניסים להכניס 219, שזה מעל 127. C2? I2? אבל זה כבר מאוחר מדי. כי 219 ניסיתי להכניס ל-C2, C2 לא מחזיק 219, אלא הוא מחזיק מינוס 37. ובפקודה הבאה, כשהמינוס 37 צרוב כבר בתוך C2, אני מכניס את זה לתוך I2. בסדר? אוקיי, הנושא האחרון של השיעור הזה, כן? של הטופיק הזה. עדיין הבנתי איך להגיע למינוס 37. זאת האריתמטיקה הזאת, כמו שהסברתי מהמשקל, אוקיי?
את הגעת ל-127 זה הגבול העליון, ואחר כך ניסית להמשיך, אז זה המשיך מלמטה, אבל כמה, אם זה מינוס 37 או פלוס 38, את החישובים האלה אתה צריך רק להבין את הראש, בסדר? כן. התוכנית הזאת, כל מטרתה של התוכנית הייתה רק להאמין אתכם בעיקרון הזה. אוקיי, זה הכל. טוב. עוברים לנושא הבא. הנושא הבא הוא קאסטינג. מה זה קאסטינג? בעברית? ליהוק. איך? ליהוק, נכון. זה כמו קאסט בסרט. מה אנחנו עושים בקאסטינג וליהוק? לוקחים מישהו ושמים בתפקיד. בדיוק, אנחנו לוקחים בן אדם, אומרים לו, מעכשיו אתה משחק את דוד המלך. אתה לא באמת דוד המלך, אתה סתם יוסי, אבל התפקיד שלך עכשיו הוא כמו דוד המלך. את זה עושים בדיוק גם למשתנים. אני אציג לכם את התפקוד הזה, את הליהוק הזה, דרך דוגמה, שהדוגמה הזאת היא דוגמה של פעולת חילוק. שימו לב מה אני עושה כאן. לכאורה תוכנית פשוטה. אני מקצה 4 משתני אינט, i1, i2, i3 ו-i4, ומה אני עושה? אני קולט אותם מהמשתמש. קלטתי בנקודת סין הזאת מהמשתמש 4 ערכים, נכון? והנה בבקשה, עכשיו אני עושה משהו מאוד פשוט. עושה סם, מכניס לתוך הערך סם את הסכום של כל 4 הערכים. בסדר? נניח שהסכום יוצא 101. כל מה שאני מבקש אחר כך זה להקצות משתנה מסוג average, שהשם שלו הוא average והסוג שלו הוא double. double, מזכיר לכם? זה משתנה למספרים רציונליים, יכולים להיות גם לא שלמים. מכניס לתוכו את סם חלקי 4. מה זה סם חלקי 4? 5.25. זה הסכום 101 חלקי 4, מייצג ממוצע. רצית לשאול משהו? למה אתה כל הזמן מוסיף משתנים? למה אתה כל משתנה משתנים? עוד פעם, זה בסדר גמור, אני לא רוצה להיות קמצן על משתנים. יכול שלא הייתי חייב את זה בשביל הממוצע, אבל אני דווקא אוהב משתנים. הסם זה ישות שמייצגת משהו, יש לה שם. השם שלה הוא סם, ולכן הוא מייצג סכום. אני אוהב את זה, זה מבאר לי את התוכנית. התוכנית יהיה עם פחות כל מיני נוסחאות מתמטיות מורכבות, כי עשיתי חישובי ביניים לתוך משתנים שיש להם שם משמעותי, שם עם היגיון. ולמה במקום אחד שיציג לא להכניס משתנה חדש, לא להכניס משתנים שעכשיו לא בלי? נכון, זה נכון שאמרתי את זה, אבל לא צריך להיות מאוד מאוד קיצוני. אנחנו עכשיו עובדים על תוכניות של 3 משתנים, 4 משתנים, 10 משתנים, 20 משתנים. עוד מעט אנחנו נגיע לאלפי משתנים, לעשרות אלפי משתנים, שם יש הבדלים, זה 1,000 או 10,000. בסדר? טוב, כן, אבל דברים שקשורים לעניין הזה, אתה יכול, כן. דאבל אברד שווה, כן, נכון. זה בקטנה. הכל טוב באותה מידה. תעשו מה שיהיה לכם יותר קל. מה שלכם יהיה יותר בהיר. עוד מעט אתם תראו שכשנגיע לתוכניות יותר מורכבות, אז זה באמת מתחיל לשנות. כשנגיע לנושא שנקרא מערכים, לא יודע, זה פונקציה. טוב, ואת רצית משהו? באותו שורה, זה בדיוק הנושא שלי. אז שימו לב, average הוא משתנה שיכול להכיל מספרים רציונליים, נכון? כמה זה יוצא 101 חלקי 4? 25.25. 25.25. יפה. אבל זה לא מה שיהיה. מה שיהיה בתוך average זה רק 25.0. למה? אז אני אסביר. זה האופרטור חלקי. האופרטור הזה, כמו כל אופרטור אחר, מסתכל, הוא אופרטור בינארי, יש לו שתי זרועות, והוא מסתכל מה הוא מקבל. בצד שמאל
הוא מקבל את סם, נכון? איזה סוג זה סם? אין. צד ימין הוא מקבל את 4. 4 לצורך העניין הוא מלוהק לאינט. זה נקרא implicit casting. זאת אומרת, אני לא באופן יזום אמרתי לו ש4 זה אינט, אבל הוא יודע ש4 זה מספר שלם, הוא מלהק אותו, הוא שם עליו תגית של אינט. כי הוא שלם? כי הוא שלם. אז האופרטור חלקי קיבל בזרוע אחת אינט, בזרוע שנייה אינט, הוא לא רואה שום סיבה בעולם לא להחזיר אינט. האופרטור קיבל ככלב את... זאת אומרת שרשמתי דאבל, צודקת. אבל זה קורה הרבה אחרי, איזה שבריר שנייה אחרי. זה קורה אחרי שגמרתי לחשב את סם חלקי 4 כאינט. כל הביטוי הזה עכשיו מלוהק כאינט. סם חלקי 4 זה 25.5 שעכשיו שמים אותו לכאילו משתנה זמני כזה שהסוג שלו הוא אינט, כי זה לוהק לאינט. ומה שעושה אינט, כשמכניסים לו מספר לא שלם, זה לקטום אותו. זאת אומרת, כל מה שקורה אחרי הנקודה העשרונית, מכיוון שאינט לא יודע להחזיק את זה, לייצג את זה, להתייחס לזה, הוא פשוט מתעלם מזה. אם סם היה את דאבל, כן היה? אם לצורך העניין סם חלקי 4 היה 112.99999, זה היה כותב את זה, והיה מכניס את זה כ-112. כל מה שהיה אחרי הנקודה 999 זה לא יוכל. ואם אני אעשה 4.0? רגע, 4.0 זה כבר מספר רציונלי. שנייה, אז תנו לי רק לסיים את זה. אז סם חלקי 4 אתם מסכימים איתי שזה 25, וכל מה שקרה אחרי הנקודה העשרונית נקטם, ואת זה עכשיו אני שם בתוך משתנה מסוג דאבל. והוא משתנה שהיה יכול להכניס. אבל כתבת דאבל לפני כן. היה יכול להכניס את מה ששקרה הנקודה העשרונית, אבל זה כבר מאוחר מדי. אז נגדיר את סם. ולכן average יהיה כמה? 25. 25.0. לא, בלי נקודה, כי הוא קורא את זה כאינט. כן, אבל הוא משתנה מסוג דאבל, אז כאילו תמיד יש לו את הנקודה העשרונית. אחרי הנקודה העשרונית יש לו 0. כן. אבל קרה לי גם בבית שאני עשיתי אותו דבר, ומתאמן באדום, ורושם לי את הסוגריים, בסדר, זה עניין של הקומפייל, לא של השפה. אני קודם כל מסביר לכם את המנגנון של השפה. שנייה. אז למה לעשות את average double אם הוא ככה הוא איתנים? נכון, במקרה הזה זה מיותר, כי average נכנס אליו אי. אז יש כמה דרכים, בואו נסתכלו על הדרכים לפתרון. זה כמו שהסברת לכם, דאבל הוא מצוין, הוא 8 בתים, אבל כבר נכנס אליו אינט ולכן זה מיותר. מה שאנחנו רוצים זה להיזהר מאוד מפעולת החילוק. פעולת החילוק צריכה תמיד להדליק לנו נורה אדומה. ייתכן שהתוכנית לא תעשה מה שאנחנו רוצים, ולכן זו סוגיה של רובסטנס. התוכנית לפעמים, אם במקרה היה סם שווה 100, אז הכל היה מצוין, נכון? כי 100 חלקי 4 במקרה זה יוצא מספר שלם, וזה היה בסדר. מה זה רובסטנס? רובסטנס זה יציבות. אז במקרה של 100 חלקי 4 היא הייתה עובדת בסדר, אבל במקרה של 101 חלקי 4 היא הייתה עובדת לא בסדר, זאת אומרת היא לא יציבה. אני רוצה שהיא תמיד תהיה יציבה. הדרכים לפתרון יש כמה. דרך אחת היא הדרך לעשות מה שנקרא explicit casting, ליהוק מפורש. מה זה הליהוק הזה? אני לוקח את ה4 הזה, שהוא מסוג אינט, ואומר, כרגע אני רוצה באופן זמני להתייחס אליו כאל דאבל. אז אני אומר, דאבל בסוגריים איזשהו ערך או איזשהו משתנה. המשתנה הזה היה יכול להיות אינט, היה יכול להיות שער, היה יכול להיות כל דבר אחר, היה יכול להיות בול, לא משנה. אבל כרגע אני מתייחס אליו כאל דאבל. זה הליהוק. זה המספר בסוגריים? והמספר בסוגריים. אז מה, זה כאילו 4.0? כן, זה כאילו 4 כמספר רציונלי, לא כמספר שלם. אז הדאבל בהתחלה מיותר, לא? לא. מה שיקרה פה זה שהחלקי, אותו חלקי, שהוא אופרטור בינארי, מקבל בצד אחד סם שהוא מאיזה סוג, ומצד שני 4 עבר ליהוק מאינט לדאבל, אז הוא דאבל. ואז החלקי שואל את עצמו ככה,
קיבלתי אינט מצד אחד, קיבלתי דאבל מצד שני, אני אחזיר תוצאה שהיא על פי הגדול יותר. התוצאה שהוא יחזיר, סוג התוצאה שהוא יחזיר, זה על פי הארגומנט הגדול שהוא קיבל מבין השניים. במשקל שלו, בנפח שלו. נכון. הדאבל הוא 8 בתים, כמו שראיתם פה, בעוד שהאינט הוא 4 בתים. ובגלל זה דאבל מנצח. דאבל מנצח אינט, אינט מנצח צ'אר. ולכן, במקרה הזה של החלקי, הוא קיבל מצד אחד דאבל שהוא ה8 בתים, הוא החזק יותר, הוא הגדול יותר, את האינט הוא קיבל מצד שני, אבל זה פחות חשוב, ולכן סם חלקי דאבל 4 מחזיר משתנה מסוג דאבל. כן. ולכן התוכנית 4 הופך להיות לאינט? לא. ה4, או גם אם היה כאן משתנה מסוג אחר, הוא נשאר אינט. הוא רק בשנייה הזאת הוא דאבל. תגידו שאלה. הייתי יכול להשאיר את ה4 כמות שהוא ולעשות את הקאסטינג על הסם? לא. כן, לעשות סם. למה לא? כן. קאסטינג אפשר לעשות גם על ערכים, אבל גם על משתנים, אין שום בעיה. הייתי יכול לכתוב דאבל בסוגריים סם. מה? אם אני עושה על שניהם. גם, זה בסדר, זה מיותר, אבל זה בסדר. לא, אתה אומר את זה כי אתה, לא רק הסיבה הזאת של הערכים המשתנים, גם הסיבה שהוא מסתכל מה שמאמין או מה שישמאל, מישהו הכי גדול, לא אכפת לנו מימין או משמאל. נכון. וכך פתרתי את הבעיה הזאת. עוד דרך שנייה לפתור אותה, זה לכתוב 4.0. 4.0 זה למעשה מספר שלם, 4, אבל הוא מלוהק באופן קבוע, כשכותבים אותו כ-4.0, לדאבל. פשוט כי יש כאן נקודה עשרונית. כן. יפה. אם היינו, שאלה, אם היינו מגדירים כאן את הסם במקום אינט כדאבל, ולא עושים את הקאסטינג הזה, מה הייתה התוצאה? דאבל. היא הייתה בסדר גמור, היא הייתה דאבל, היא הייתה 25.25. לצורך החישוב הזה של החלקי זה היה בסדר גמור. למה זה לא טוב? כי זה פחות אלגנטי, יפה. לקחתי 4 אינטים, חיברתי אותם, הרי התוצאה בטוח תצא שלמה. אז למה שסם יהיה דאבל? לא שזה בעיה למחשב, זה עוד 4 בתים זה כלום. אבל זה כתיבה פחות אלגנטית, כאשר אנחנו מדברים על עשרות אלפי ומיליוני משתנים, זה בוודאי רלוונטי. כן. כאילו הדוגמנית, לא היית מגדיר את הסתם, כאילו בצורה של האי, סתם שווה ל-I1, לא היית מגדיר את הסדאבל? כן, אז לא, אז זה היה עובד, זה היה נותן חילוק נכון, אבל אני בגלל שיקול האלגנטיות לא עושה. רגע, אתה יכול שוב להגיד על הדרך השנייה, מה אמרת? אחר כך שתוכל. טוב. הנה, שימו לב דרך אגב מה אני עושה פה. כאן אני מקצה משתנה מסוג דאבל, השם שלו זה אמר, מכניס לתוכו 4, האם average יכיל את המספר נכון או לא? כן. כן. בגלל שאין לי בו דיסלייט, השטר חלקי. נכון. יש כאן אינט חלקי דאבל, זה בסדר. ממש כן, פחות. מה? כאן, במקום לעשות סם חלקי 4, עשיתי סם חלקי משתנה, שהוא שווה 4. רק שהסוג של המשתנה הוא דאבל. אז עוד פעם, האופרטור קיבל מצד אחד אינט, מצד אחד דאבל, והוא מחשב את התוצאה כדאבל. כן. 4.0 הופך את זה למה זה כן לגמרי? פה 4 הוא בטוח שלם. עוד פעם? רגע, לא שומע? שקט? כן, מה השאלה? למה זה כן לגמרי? הרי גם כאן אני יודע ש4 הוא בטוח מספר שלם, כל כזה מגדיר אותו תראה, זה לא העניין הזה, כאן העניין הזה של האלגנטיות, אתה יכול להסתכל עליו בכל מיני אופנים. אתה היית יכול לעשות את הקאסטינג האקספליסיט, שזאת התוצאה, זה אולי הדרך האלגנטית ביותר. כאן אני אשתמש במשתנה שהוא דאבל, זה גם בסדר, זה לא... זה עוד בקטנה. בסדר? כן. אם היית מקצה את average לפני זה, דאבל average, ואז בשורה חדשה היית עושה average שווה סם חלקי 4.
לא עושה לך את הבעיה? כן, היה עושה לי את אותה בעיה, כי שם חלקי 4 זה אין חלקי אין, הוא יחזור כאין, אחר כך אתה שם אותו במשתנה מסוג דאבל, זה לא משהו. עכשיו השאלה שלי לכם, מה לדעתכם ההתנהגות הנובעת כאן? כן. מהי ההתנהגות הברורה, אני אגיד? לוקח מספר דאבל, מכניס אליו קלט מהמשתמש, נגיד, לא יודע, 7.3, מוסיף למספר הזה 0.5, ועושה לזה קאסטינג לאין. מה? למה לאין אם זה 0.5? קודם כל אני אומר לך מה עשיתי. למה זה בעצם מה שאני שואל אותך? לקחתי את המספר, נגיד 7.3. נכון כי כל מיני צריך להסביר לנו נכון? כן. לקחתי מספר דאבל, נגיד 7.3, הוספתי לו 0.5, זה מה שעשיתי. אחר כך עשיתי לזה קאסטינג לאין. בפעולת הקאסטינג, כל מה שקורה אחרי הנקודה העשרונית, אוקיי. התשובה היא כזאת. מהי ההתנהגות הנובעת? ההתנהגות הנובעת זה שהביטוי הזה מעגל את המספר. או כלפי מטה, או כלפי... או כלפי מעלה, או כלפי מטה, לפי החוק. איזה חוק? חוק העיגול. מבחינתי, אם זה לא שיש עשרונים, נכון? אז למה הוא לא פשוט מוריד את העשרונים, ואם זה היה 7.3 ועוד 0.5, למה הוא לא רושם לי 7? זה כמו שהיה בקודם. רק שנייה. 7.3, לפי חוק העיגול, למה אמור להיות מעוגן? 7. איך אני מגיע לזה? 7.3 ועוד 0.5, כמה זה? 7.8. עכשיו אני עושה לזה קאסטינג לאין. כל מה שיש אחרי הנקודה העשרונית לא מעניין אותי, נקטם. זה יהיה 7 כמו שצריך. 7.3 עוגל ל7, כמו שצריך. אמרת להגיע למעלה או למטה. עכשיו, אם היה לי למשל מספר אחר כמו 7.8, 7.8 אמור להתעגל למה? 8.3. נכון, הוא היה מקבל 8.3, היה 0.3. אז זה תמיד מעגל למטה, הוא קודם סוחב איתה. הוא מעגל לאן שצריך להגיע. או למעלה או למטה לפי לא, תמיד מעגל למטה. האם לא, הקאסטינג לא מעגל, הקאסטינג קוטן. קוטן את מה ש... אבל הקאסטינג, המספר שהעליתי אותו ב-0.5, הקומפלקס הזה ביחד, ההתנהגות הנובעת שלו היא התנהגות של עיגול. עם הפלוס 0.5 ואחר כך המתאימה. בסדר? לא, לא בסדר. אז מי שלא הבין שיגש אליי בסוף השבוע. ומה זה 7.5? מה? ואם נגיד אני מוסיפה 7.5? הריצי את זה. תהיה האיש הקטן במחשב ותעשה את זה. נו, 7.5 זה נאמבר. מה אתה עושה לנאמבר? מוסיפה 0.5, נכון? כמה זה 7.5 ועוד חצי? 8. 8, אתה עושה לזה קיטון עם קאסטינג לאין, הגעת ל8. ואחרי 7.5 מעוגל ל8. על פי חוקי העיגול. מה? אם זה 7? לא, על פי חוקי העיגול, כן. משהו שהוא 0.5 מעוגל למעלה. משהו שהוא 4.9999 מעוגל למעלה. כאילו עשית לו טריק. איך אם היה לך 7.4999, ומה זה היה הופך? ו7.9999 שהיה הופך ל7. זה בסדר. ואם זה היה בסוגריים נאמבר, והנאמבר היה נגיד 7.5, יש דבר כזה? בלי הפלוס 0.5? אז הוא היה הופך ל7. וגם אם הנאמבר היה 7.9 הוא היה הופך ל7. לא, הוא כותב את זה. העיגול נובע מזה שהוסף חצי וקטן. אתם בשתי הפעולות האלה כדי להגיע לעיגול. אם היית עושה רק קטימה, זה לא היה מעניין. זה כותב את התוצאה, אבל נכון, אחרי ההוצאה שלך. אחרי ההוצאה, נכון. אז עבדת, עשית לו טריק. עכשיו הוא עובד על פי המספר המתמטי הרגיל. יפה, הטריק הזה זה מה שאני קורא התנהגות נובעת. טוב, ואנחנו מסיימים את הטופיק הזה עם שאלה זריזה קטנה אליכם, תרגול זריז, quick practice.
שימו לב, זאת התוכנית בצד שמאל, אתם רואים אותה. יש 4 פלטים אפשריים. מה לדעתכם יהיה הפלט הנכון? קחו לכם דקה, תשבו טוב, אחרי דקה תתחילו לזרוק את התשובות, אבל תמתינו דקה עם התשובות. אם רשמת אפשר X בסוגריים, זה לא, מבחינתי זה לא הטבלה, כאילו לא נתת לזה גרש. שאלה אחת. זה נכון שלא הכנסתי משתנה ערך באופן ישיר, כמו שאז הכנסתי A גדולה כתכנות, אבל אני כן עושה מניפולציות על מספרים שבתוך משתנים מסוג שער, ואז כן מתייחסים בערך. אז אני כן רואה את זה בתור עוד. כן. אבל עוד פעם, עוד שיש לה ערך אסי שהוא מספר. איפה? Y ייכנס מספר. איפה טבלת האסי? טבלת האסי? אוקיי, רוצים את טבלת האסקי? כן. אין לכם את זה מודפס עדיין? לא. אז הנה טבלת האסקי, X הוא 88. לא אמרתי כלום. לא רוצה להגיד כלום. לא. אוקיי, יש תשובה? יש רעיונות? גם אני חושבת שזה אבל זה בטח לא. בגלל שזה פשוט, זה בטח לא. יש פה טריק, זה לא אותיות, זה 300. 300, בוא נעשה 300. זה לא 600, לא צריך להיות בגלל. זה לא 600. טוב, להלן התשובה. אני אראה לכם עכשיו, וגם כן זה דבר זה טכניקה שאני ממליץ לכם לעשות, זה באמת פשוט להריץ את התוכנית בעצמכם כאילו אתם המחשב. X שווה 300 עד כאן בסדר, נכון? כן. עכשיו, שער של X. מה זה X? X, כשהוא כתוב כך, האם הוא התו X או האם הוא המשתנה X? המשתנה X, יפה. מה שווה? אז בעצם כתוב לי כאן 300, כשאני עושה לו קאסטינג לשער, נכון? כן. שלום, הסרט במצלמה נגמר, כלומר, כרטיס הזיכרון הדיגיטלי, זאת טעות שלי, גם הסמינר לפעמים הולך יחד, אבל אני אתן לכם שיעור מוקלט כזה, כדי שלא תפסידו את החומר. אז ההקלטה נעצרה בחלק הזה, שבו הצגתי לכם את השאלה הבאה. יש לנו כאן את המשתנה X, הוא מסוג int, הכנסנו לו 300, Y מקבל את הערך של קאסטינג של אותו משתנה int, אותו 300 לסוג צ'אר, ואנחנו יודעים שהגבול המקסימלי של צ'אר הוא 256, ולכן מכיוון שהכנסנו לו 300 ולא 256, קורה התהליך הזה של גלישה, שבעצם כמו בדוגמה עם המשקל, עם המאזניים, כביכול המחוגות ממשיך להסתובב גם אחרי שהוא הגיע ל-255. ברגע שהוא ינסה להגיע לאיבר ה-256, בדרך לאיבר ה-300, הוא בעצם יקפוץ חזרה ל-0. ולכן, במתמטיקה פשוטה זה יוצא שהערך הוא 44. אני מזכיר אבל שבקורס הזה אני גם הזכרתי את זה במהלך ההרצאה עצמה. אין צורך לדעת את האריתמטיקה של המעבר הזה בין הגבולות של המשתנה, של טווח המשתנה. אבל זה מה שקורה פה, זה פשוט הופך ל-44, אז y
אחרי שהוא קיבל את הערך מהקאסטינג של 300, עכשיו שווה ל-44. טוב, אז מה קורה? Z מקבל את הערך y כפול 2, 44 הופך ל-88, 88 זה הערך בתוך Z, ועכשיו בפקודה הבאה אנחנו עושים לו קאסטינג לצ'אר. אז עכשיו בואו נראה מה קורה. Z שהוא 88 והערך שלו הוא אינט, ברגע שעושים קאסטינג לסוג צ'אר הוא נשאר 88, אוקיי? זה לא שהוא הופך לתג, הוא אכן נשאר 88. אבל הערך הזה, הביטוי הזה, 88, שסוגו מוגדר כצ'אר, נשלח ל-C-out. ואמרנו ש-C-in ו-C-out מתפקדים שונה, כאשר הם מסוג צ'אר, כשהם מקבלים או מתייחסים לערך למשתנה מסוג צ'אר. במקרה של C-in עוברים מהתו שהמשתמש מכניס, דרך טבלת ASCII כדי להכניס לתוך המשתנה את הערך ASCII. ב-C-out קורה בדיוק ההפך. C-out מקבל את הערך ASCII, זה ה-88, הוא נחשב כערך ASCII מכיוון שהוא צ'אר, ו-C-out מציג על המסך את תו ה-ASCII. תו ה-ASCII, אם אני עובר רגע לטבלת ה-ASCII, כפי שאתם יכולים לראות, תו ה-ASCII הוא X. ולכן, חזרה, התשובה הנכונה לשאלה הזאת זה C. מה שיוצג על המסך זה פשוט האות X על ידי ה-C-out, מכיוון שהוא קיבל את הערך 88, אבל כמשתנה מסוג צ'אר. אוקיי. עד כאן ההרצאה השנייה, הנושא השני של ההרצאה. ועכשיו נעבור אל ההרצאה הבאה, אל הפרק הבא, והוא זרימת תוכנית. הפרק הבא, יחידה 3, עוסקת בזרימת התוכנית. עד היום ראינו שהתוכנית זורמת רק בצורה ליניארית. האיש הקטן בתוך המחשב מבצע את הפקודות שורה אחר שורה, פקודה אחר פקודה, בצורה ליניארית. התוכנית פשוט זורמת מלמעלה כלפי מטה. אבל בדרך כלל ההתנהגות הנובעת שאנחנו רוצים להשיג מתוך האלגוריתם שאנחנו יוצרים, מתוך התוכנית שאנחנו יוצרים, לא יכולה לזרום כך. להפך, אנחנו צריכים להיכנס לכל מיני הסתעפויות, לפעמים צריך לחזור למעלה כמה שורות אחורה, פעם אחת לבצע פעולה אחת, פעם שנייה לבצע פעולה אחרת, ולצורך כך אנחנו צריכים להזרים את התוכנית בצורה לא ליניארית, בצורה הרבה יותר מורכבת. וזה הנושא של היחידה הזאת. אנחנו נתחיל לדבר קודם כל על משתנים בוליאניים. משתנים בוליאניים הם אותם גלים, הם אותם נתוני בקרה, ערכי בקרה, ששולטים לנו על זרימת התוכנית. החלק השני יהיה התניות או סיעוף, זה היכולת של התוכנית לגרום לה פעם אחת לפעול בצורה אחת ופעם שנייה בתנאים אחרים לפעול בצורה אחרת. והנושא הבא, הנושא השלישי ביחידה הזו, זה לולאות, את זה אנחנו נלמד רק במפגש הבא, בהרצאה הבאה. אז אנחנו נתחיל עם משתנים בוליאניים וביטויים בוליאניים. הכוונה בבוליאני זה ערך שיכול להיות או אמת או שקר, או true או false. תסתכלו למשל בתוכנית הזאת שמבצעת השוואה בין שני ערכים. אז אנחנו מבצעים את שני המשתנים A ו-B, קולטים לשניהם שני מספרים, ועכשיו אני מקצה משתנה, השם שלו הוא answer והסוג שלו הוא בול. בול, להזכירכם, יכול להכיל רק true או false, רק אמת או שקר. ועכשיו אני אומר, answer, אותו משתנה בולני, מקבל את A קטן מ-B. אז מכיוון שמדובר באופרטור שווה, ואנחנו יודעים שאופרטור שווה בעצם קורה מימין לשמאל, נקרא את זה מימין לשמאל. A קטן מ-B, יש לנו כאן ביטוי, מרכז הכובד של הביטוי זה האופרטור קטן. האופרטור הזה, כאופרטור בינארי, מקבל משני צידיו שני משתנים, הוא בודק את ערכיהם ומשווה אותם. אם אכן A קטן מ-B, זאת אומרת, אם משהו קיבל בצד שמאל
קטן ממה שהוא קיבל בצד ימין, הוא יחזיר true. אבל אם לא, אם הערכים הם שווים, או אם a גדול מ-b, הוא יחזיר false. אז האופרטור קטן, מחזיר לנו true או false בהתאם לארגומנטים שהוא קיבל משני הצדדים, והערך הזה, true או false, נכנס לתוך answer שהוא משתנה בוליאני, שהוא יודע להחזיק true או false. ועכשיו אנחנו עושים נקודת הצגה למסך. The answer is, ואנחנו שולחים את הארגומנט answer. אם A שהיקשנו שהמשתמש הקיש הוא אכן קטן ממה שהמשתמש הקיש כ-B, אז התשובה תהיה the answer is true, אחרת the answer is false. טוב, בצורה מאוד מאוד דומה, אפשר גם לעבוד עם אופרטורים אחרים, ויש הרבה כאלה. אז פה יש 3 דוגמאות, עדיין באותו מקרה שמקבלים את שני ערכים A ו-B, ושלושת האופרטורים שאני בודק כאן הם גדול שווה, שווה שווה, שזה האופרטור שבודק שוויון, ולא שווה, לא שווה. זה האופרטור שמסומן כסימן קריאה שווה. שימו לב במיוחד להבדל בין שווה לשווה שווה. בעוד שהאופרטור שווה הוא אופרטור השמה, הוא אופרטור טיפש, הוא פשוט מכניס את מה שכתוב לו בצד ימין לתוך מה שכתוב לו בצד שמאל. האופרטור שווה שווה הוא אופרטור בדיקה. הוא בודק את השוויון בין שני צידיו, ואם באמת יש שוויון בערכים, הוא מחזיר true, אחרת false. אז כאן, בתוך is bigger or equal, נכניס true אם A is bigger or equal ביחס ל-B. בצורה דומה, is equal יהיה true כאשר שני הערכים A ו-B שווים, ו-is different כאשר שני הערכים שונים. וגם פה אנחנו עושים בסוף הצגה, ואנחנו נכתוב the answers are true, false, false, true, תלוי מהם הערכים שהוכנסו. אוקיי. עכשיו נעשה את זה בצורה קצת יותר מורכבת, שמשלבת בעצם חישובים עם ערכים בוליאניים. אז עדיין אנחנו עם A ועם B, אנחנו מגדירים את A פלוס 3 ואת A פלוס פלוס כשני משתנים שהם משתנים רגילים, הם משתנים מסוג int. למשתנה A פלוס 3 נכניס את הערך של A פלוס 3. אם למשל A הוא 5, אז לתוך A פלוס 3 נכניס את 8. עכשיו מה אנחנו מכניסים בתוך A פלוס פלוס? בואו נראה. פלוס פלוס, שמופיע אחרי השם של המשתנה, זה A פלוס פלוס, לא פלוס פלוס A. קודם כל יחזיר את הערך של המשתנה כפי שהוא, היה 5, אז הוא יחזיר 5. ובסיום הפקודה הוא גם יעלה את ערכו ב-1, אבל לסיום הפקודה עוד מעט נגיע. קודם כל A פלוס פלוס יחזיר 5, הביטוי A פלוס פלוס שווה לערך 5, ו5 עכשיו נכנס לתוך המשתנה A פלוס פלוס. קצת לפני השורה הבאה, A עכשיו הפך להיות 6, הוא כבר לא 5. טוב, אז עכשיו אנחנו אומרים בול של new A++ שווה A, מקבל את הערך של A. A שאמרנו הוא 6. אנחנו מכניסים את אותו 6 בדוגמה הזאת. אנחנו מכניסים את אותו 6 לתוך משתנה בוליאני, אותו משתנה שנקרא new A++. מה קורה? אז יש כלל בסינטקס של השפה, כך נקבע, שכל המספרים בעולם נחשבים כטרו בהסתכלות הבוליאנית שלהם, למעט המספר 0 שנחשב כפולס. אז 1, 2, 3, 6 הם טרו, 0 יהיה פולס. אגב, גם מינוס 1, מינוס 2, מינוס 3, גם הם יהיו טרו, לא להתבלבל. רק 0 בעצם מייצג פולס. אם כך אנחנו יכולים להסכים ש-new A++ הוא טרו. מה קורה בשורה הבאה? זה קצת יותר טריקי. יש כאן שתי פקודות שווה, שני אופרטורים של שווה, ואנחנו את השווים קוראים מימין לשמאל. אז נתחיל עם A שווה ל-B. אזכירכם, זה לא אופרטור A שווה ל-B, שבודק האם באמת יש שוויון בין A ל-B, אלא זה אופרטור ההשמה, שווה 1. אז הערך של B נכנס לתוך המשתנה A. מהו הערך של B?
נגיד 2. אז 2 נכנס לתוך הערך של A. הקודם 6, עכשיו הוא 2. חוץ מזה, האופרטור שווה, אופרטור ההשמה, גם הוא ביטוי שיש לו ערך. מהו הערך? אותו ערך שנכנס מימין לשמאל, אותו 2. אותו ערך שבמקור הגיע מ-B, עכשיו הוא גם ב-A. אז כל הביטוי A שווה ל-B, עכשיו שווה ל-2. ועכשיו אפשר להמשיך לקרוא. 2 בעצם נכנס לתוך A gets B. זה שם המשתנה הבוליאני. וגם A gets B יהיה במקרה הזה שווה ל-true. כי 2 הוא true. אם B שהוא הוזן על ידי המשתמש היה 0, אז A gets B היה שווה ל-false. והנה שוב, אנחנו עושים את ההצגה על המסך. שימו לב שכאשר אנחנו שולחים לסיהו משתנים מסוגים כמו A פלוס 3 או A פלוס פלוס, ההצגה היא הצגה של המספר, של הערך. ברגע שאנחנו מכניסים משתנים בוליאניים, שולחים משתנים בוליאניים לסיהו, ההצגה היא של true או של false, בהתאם לערכים. אז אלה הם המשתנים הבוליאניים. אלה הם הביטויים הבוליאניים, הם אלה שעוד מעט ישלטו לנו בזרימה של התוכנית. אז אנחנו עוברים לפרק הבא, הפרק של סיעוף, branching, או התניות. לפעמים קוראים לזה כך, לפעמים קוראים לזה כך, אבל הרעיון הוא שהייתה לנו זרימה ליניארית של התוכנית, אנחנו מגיעים לאיזושהי נקודת סיעוף, שם יש התניה. שם נאמר, אם ערך מסוים שווה, אם משתנה מסוים שווה לערך מסוים נלך לכאן, לקטע כזה של התוכנית, אחרת נלך לקטע כזה של התוכנית. כלומר, יש סיעוף, יש איזושהי התפצלות. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אז אני חוזר לדוגמה שאיתה התחלנו את המשתנים הבוליאניים. יש לנו את A, יש לנו את B, A קטן מ-B, נכנס לתוך המשתנה answer. עכשיו, אני מוסיף כאן את פקודת ההתניה. פקודת ההתניה מסומנת על ידי if, ואחר כך סוגריים, כאשר בתוך הסוגריים צריך לשים איזשהו ביטוי שפה יהיה שווה ל-true או false. אז אני נותן כאן בתוך הסוגריים את האופרטור שווה שווה. האופרטור שווה שווה, בודק את ההשוואה משני צידיו, ורואה כאן, בודק האם באמת answer שבעקבות זה שהוא קיבל את A קטן מ-B הוא או true או false, או משתנה בוליאני, האם האנסר הזה אכן שווה ל-true? אם כן, אז אנחנו יודעים שבאמת A היה קטן מ-B, ואנחנו יכולים להוציא הודעה כזאת למסך, A is smaller than B. אוקיי. אמרתי שבתוך הסוגריים צריך להיות איזשהו ערך ששווה true או false. answer בעצמו הוא הרי ערך כזה. אז אפשר לוותר על בדיקת ההשוואה answer שווה שווה true ולכתוב לשם answer, כי answer הוא משתנה בוליאני שווה true או false. עכשיו, כפי שאתם יכולים לראות, אני סימנתי פה אלגנסי. וזו קצת נקודה טריקית. אם היינו קוראים את הדבר הזה באנגלית, היינו רוצים להגיד if A שווה שווה ל-B, או if 5 גדול מ-3, וכל מיני ביטויים מן הסוג הזה, כמו שאלות, כי הרי מדובר בפקודה ששמה if. אבל למעשה הרי כך לא עובד במחשב. המחשב בסך הכל צריך לקבל כאן ערך של true או false. שתי הפקודות חוקיות, זאת אומרת, אם היינו עושים if answer שווה שווה true, זה חוקי בדיוק באותה מידה כמו if answer. אבל הכתיבה של האנסר הזאת היא פחות בזבזנית. לא, עוד פעם לא שזה משהו קריטי, במיוחד לא בסקופ של הקורס הזה, אבל דעו לכם, אתם יכולים להכניס לתוך הביטוי בסוגריים שלי או תנאי מפורש, A קטן מ-B, X גדול מ-Y, או פשוט איזשהו משתנה בוליאני שיש לו ערך בוליאני. בשני המקרים, הסוגריים מקבלות ביטוי בוליאני. אוקיי. אז אנחנו כאן עם if answer יכול להיות true או false, אנחנו יכולים להחליף את זה ישר בכתיבה המפורשת, if A קטן מ-B, יש שיקולים של אלגנטיות לכאן ולכאן, אבל אנחנו כמובן מקבלים את שתי הצורות. המרכיב השני בסיוף
עד עכשיו ראינו שהתוכנית זורמת לכיוון אחד, המרכיב השני כמובן ב-COP שהיא תוכל גם לזרום לכיוון השני. מה קורה כש-A לא קטן מ-B? בשביל זה יש לנו את הפקודה else. אז יש כאן את ההתניה הראשונה שמתבצעת על ידי פקודת ה-if והביטוי שהוא בוליאני. אם הביטוי הזה הוא true, מבצעים את מה שכתוב תחת ה-if. אם הביטוי הוא false, מבצעים את מה שקורה מתחת ל-else. אז כאן אנחנו יודעים, אם לא קרה, אם הערך של A קטן מ-B הוא לא true, ואכן ה-if לא קרה, אלא ה-else קרה, אנחנו נוכל להוציא הודעה מתאימה פה, A is not smaller than B. אנחנו לא יודעים אם הוא bigger than B, אבל הוא is not smaller. שימו לב, מה היה קורה אם הייתי מוותר על ה-else הזה? כמו מחשב טיפש, אבל חרוץ, הוא היה עושה את הפעולה הבאה. הוא בודק אם A קטן מ-B. אם A קטן מ-B, הוא היה כותב A smaller than B. אם לא, אז לא. וזהו, נגמר פה A. הפקודה הבאה היא במקרה see out A is not smaller than B. שימו לב, הפקודה הזאת היא לא תחת ה-if, היא חיצונית ל-if. היא קורית בכל מקרה. היא כבר המשך הזרימה הלינארית של התוכנית. אז אם A היה קטן מ-B, היינו מקבלים על המסך את הפלט הבא. היינו מקבלים A is smaller than B, ומיד אחר כך היינו מקבלים A is not smaller than B. אז הדרך הנכונה היא כמובן לעשות את זה עם S. מה היה קורה אם A היה שווה ל-B או גדול מ-B? היינו מקבלים ישר A is not smaller than B. השורה A is smaller than B לא הייתה מוצגת על המסך, היא מתחת ל-if. אז שימו לב, כאן זו שגיאה, אני סיפור אותה באפור, מכיוון שהיא שגיאה לוגית, המחשב יקמפל את זה, הקומפיילר ירוץ, אתם לא תדעו הרבה פעמים שיש כאן שגיאה, אז צריך לשים לב מאוד לצורה שבה אנחנו כותבים את ההיררכיה של הסיופים וההתניות. ולשם כך נועד הבלוק. כאן בדוגמה הזאת, אם A קטן מ-B, אני רוצה לעשות 3 פקודות. אני רוצה גם לעשות see out ל-A smaller than B כמו קודם, אבל אני מוסיף כאן עוד 2 פקודות. חישוב של B פחות A, הכנסה של זה לתוך המשתנה difference שהקציתי אותו מסוגים, והצגה על המסך של אותו ערך difference. אוקיי, בסדר, אז יש כאן 3 פקודות. כדי ששלושתן תקרנה רק עם A קטן מ-B, אני צריך לעטוף אותן בבלוק. אחרת, היה קורה המקרה הזה, הפקודה see out השנייה היא בעצם מחוץ ל-if. אם אני רוצה כמה פקודות מתחת ל-if, אני עושה בלוק. ה-else, כמו שאתם רואים כאן, הוא יכול להיות, אם זה שורה אחת, כמו גם במקרה של ה-if, ללא בלוק. אם אני רוצה יותר שורות, אני כמובן עושה בלוק, ואני יכול גם אם זה שורה אחת לעשות בלוק. זה לא סותר. להפך, הצורת הכתיבה הזאת היא הרבה פעמים הרבה יותר יציבה לטעויות. הנה כאן המקרה של 3 פקודות בתוך בלוק. אז זה המסר החשוב ביותר. אנחנו ראינו שהזרימה של התוכנית עד פקודת ה-if הייתה לינארית בלבד, זה אומר פקודה אחרי פקודה מלמעלה למטה, בלי שום מורכבות. אבל פה אנחנו בעצם מבצעים את הסיוף הראשון. יש לנו את קומנד 1, 2 ו-3, זורמות כרגיל, הגענו לפקודת ה-if, נתנו בסוגריים expression, האקספרשן מפצל את הזרימה למקרים שאותו expression שווה ל-true ולמקרים שאותו expression שווה ל-false, ובשני המקרים הללו הוא יבצע את בלוק הפקודות או את הפקודה שכתובות תחת ל-if ומתחת ל-else. אחרי שיסתיים הבלוק של ה-if במידה ולא היה כתוב else, או הבלוק של ה-else אם כן היה כתוב else, אנחנו חוזרים לזרימה הליניארית של התוכנית. אותו ביטוי ארוך ומורכב של if עם התנאי, עם הביטוי true or false, הבלוק של הפקודות, יכול להיות שגם ה-else עם הבלוק של הפקודות מקרה והוא נכתב. זה ביטוי אחד, זו פקודה אחת. ברגע שהיא הסתיימה, כל הגשפט הגדול הזה,
אנחנו ממשיכים לפקודות 9 ו-10 שהן כבר באמצעות זרימה ליניארית. טוב, עכשיו אנחנו נמשיך להקשות ונמשיך להרכיב, אבל זה מאוד חשוב כדי למנוע מכם טעויות. שימו לב למשל למה שאני כותב כאן. אני מבקש מהמשתמש עוד פעם את אותם הערכים A ו-B, ואני אומר if A מינוס B, מה יקרה? כמו שאמרתי קודם, יש איזושהי קונבנציה בסינטקס של השפה, שכל המספרים בעולם הם מתייחסים אליהם כאל true, למעט המספר 0. אז בעצם יקרה כאן שאם A פחות B זה ערך שהוא 0, שזה קורה כאשר A ו-B שווים, אז יקרה ה-S, ואחרת יקרה ה-if. אז אם הייתי רוצה להחליף את סימני השאלה שרשומים פה, למה הייתי יכול להחליף אותם? הייתי יכול לכתוב בסימני שאלה הראשונים, אלה שמתחת ל-if, הייתי כותב A is not equal to B, וב-else הייתי יכול לכתוב A is equal to B. זאת התשובה, כן, אפשר גם בניסוח הזה. אז הנה, עכשיו אולי אני עושה את זה יותר פשוט, אני פשוט בודק האם A שווה ל-B. זה נכון? לא. מכיוון שזו לקונה. זה נראה לנו נורא הגיוני, if A שווה ל-B. אבל לא ככה בודקים אם A שווה ל-B. צריך לבדוק אם A שווה ל-B. הפקודה הזאת היא פקודת השמה. היא מכניסה את הערך של B לתוך A. אנחנו הרי רק רצינו להשוות ולא התכוונו בכלל לשנות את הערך של A, אבל זה מה שקורה כאן, וזאת בעיה מאוד מאוד גדולה. אז קודם כל, עשינו את השגיאה הזאת ששינינו את הערך של A, ולא באמת בדקנו אם A ו-B היו שווים. מה יקרה מבחינת הביצוע של פקודת ה-if? אותו דבר. אם הערך בתוך הסוגריים שווה ל-true, יקרה if, אחרת יקרה else. מתי הערך שבתוך הסוגריים יהיה שווה ל-true? כאשר ה-A שווה ל-B יחזיר true. מתי הוא מחזיר true? כאשר B הוא הרי מחזיר את הערך של B. אם B הוא איזשהו מספר שהוא לא 0, אז A שווה ל-B מחזיר true, ואז יקרה if ולא else. אם B שווה ל-0, אז יקרה ה-else. זאת טעות מאוד מאוד נפוצה. הקומפיילר לא יכול לעלות עליה, התוכנית שלכם תרוץ לצערנו, ויקח לכם הרבה מאוד זמן בכלל לפענח מה לא בסדר מבחינה לוגית בתוכנית, מכיוון שבעין זה נראה נורא יפה, if A שווה ל-B, אז זכרו, זה אחד הטיפים החשובים שאני אולי יכול לתת. כל פעם שאתם עושים השוואה, צריך איכשהו לזכור שהאופרטור הנכון הוא שווה ולא שווה. הנה הכתיבה הנכונה. if A שווה ל-B, אנחנו נכתוב the numbers are equal, אחרת the numbers are different. מה יקרה פה? if A כפול B. זה די דומה למה שהיה קודם עם ה-A מינוס B. אם כפול, כמו כל האופרטורים, יחזירו איזשהו ערך. אם הערך הזה הוא true, אז יקרה, זה מה שהייתי יקבל, ויקרה if ולא else ולהפך. מתי A כפול B יהיה שווה ל-true? רק כאשר גם ה-A וגם ה-B הם לא 0. אם אחד מהם הוא 0 או שניהם 0, אז כל הביטוי ערכו 0, 0 נחשב כפולס, ואז יקרה else. זה לא, הדוגמה הזאת היא לא דוגמה פרקטית שאתם יכולים, או שאני ממליץ לכם לכתוב אי פעם כזה דבר. להפך, היא במקרה הזאת דוגמה שלילית, והיא נועדה כדי להסביר לכם איך בעצם עובד מנגנון ה-if else. טוב, אז הנה עכשיו דוגמה, כן, פרקטית. כאשר אנחנו רוצים להרכיב כמה תנאים ביחד. במקרה הזה, אני רוצה לבדוק ש-A גדול מ-B, אבל אני רוצה לבדוק עוד משהו נוסף, אני רוצה לבדוק ש-A ועוד B שווה 15. ואני רוצה לבצע
את מה שהאיף מבצע, רק אם שני התנאים מתקיימים, רק אם שני הביטויים ערכם שווה לטרו. את זה אנחנו עושים על ידי האופרטור AND וגם. האופרטור הזה שמסומן על ידי שני תווי אמפרסנד, כך זה נקרא, לוקח משני צידיו ביטויים בוליאניים, true ו-false, true או false. אם משני צידיו הוא קיבל true, הוא מחזיר true. אם הייתה לו איזושהי קומבינציה אחרת, true ו-false, false ו-true, או false ו-false, הוא יחזיר false. אז במקרה הזה, אם A גדול מ-B וגם A ועוד B שווים ל-15, אז נגיד במקרה ש-A שווה 10 ו-B שווה 5, אז יקרה מה שרשום מתחת לאיף, בכל מקרה אחר יקרה ה-S. עכשיו נלמד את האופרטור O. האופרטור O מסומן על ידי שני קווים מלאכיים. בדוגמה הזאת שאתם רואים כאן, אני בעצם רוצה לבדוק האם התנאי שכתבתי קודם עם ה-AND מתקיים, או שאולי מתקיים תנאי אחר, ש-A קטן מ-B. באמצעות שימוש בסוגריים, אני יכול להרכיב כל היררכיה, כל יחסי גומלין שאני רוצה, בשימוש מורכב בכל האופרטורים האלה כמה וכמה פעמים. אז כאן באמת ה-if יקרה, או כאשר A קטן מ-B, או כאשר A גדול מ-B, אבל אם זה המקרה השני ש-A גדול מ-B, אז צריך גם ש-A ועוד B יהיו שווים ל-15. זה לא מה שצריך כאשר A קטן מ-B. מספיק ש-A קטן מ-B כדי שה-if יקרה. האופרטור קטן מקבל משני צידיו, שני ערכים בוליאניים, מספיק שאחד מהם יהיה שווה לטרו כדי שהוא עצמו יחזיר טרו. אם הוא מקבל בשני הצדדים false, הוא יחזיר false. פה אתם רואים שימוש ב-if לאחת הפונקציות או אחד השימושים הנפוצים ביותר, לעשות מעין תפריט. עשינו כאן איזושהי דוגמה של מעין מחשבון שמחשב סינוס, קוסינוס, טנגנס ולוג של משתנה. וחוץ מזה שאותו משתנה יש לו את הערך שלו, אנחנו מקצים עוד משתנה, גם הוא מסוגים, זה ה-choice, שהוא בעצם קולט מהמשתמש איזו אופציה בתפריט הוא רוצה להפעיל. אז אני כאן משתמש ב-if לשתי מטרות. המטרה הראשונה, והיא מאוד חשובה, זה לבדוק שבכלל אותו משתמש שהזין לי איזשהו ערך לתפריט, הזין ערך שקיים בתפריט. כמו שהמשתמש שהזין לי 5, אם הוא היה מזין 5, מה הייתי עושה? אז קודם כל, חובה תמיד לבדוק את תקינות הקלט. אנחנו רוצים לסנן קלטים בעייתיים מהתוכנית. אם ניתן לתוכנית לעבוד על קלטים בעייתיים, היא יכולה להיות בעיה לוגית. וזה יכול להיות בכל דבר. תארו לעצמכם שאנחנו עושים איזושהי תוכנית שמבקשת מספר של בני אדם, ומישהו מכניס מספר שלילי. יכול להיות שזה רלוונטי בקונטקסט אחד ולא רלוונטי בקונטקסט אחר. אנחנו כמתכנתים חייבים להיות ערניים לקלטים מכל סוג, ולפצל את התוכנית, לסעף את התוכנית, כדי שתדע להתמודד איתם. וההתמודדות הראשונה היא להעיף החוצה ערכים לא תקינים. או במקרה של התפריט, אם אני חוזר אליו, אם הקישו לי מספר שהוא לא 1, 2, 3 או 4, אני לא יכול לעשות שום דבר אחר, ולכן אני אוציא את הודעת השגיאה wrong choice, ולא אבצע שום חישוב. זה תפקידו של העיף הראשון, זה תפקידו של הסיוף הראשון. אז ככה, אני אומר, האם choice קטן מאחד, שזה רע, או שהוא גדול מ4, גם רע. אם אחד מהתנאים האלה מתקיים, אז אני אכתוב wrong choice, בשאר התוכנית שכתוב תחת ה-else לא יבצע הרי, וזה בסדר. בכל המקרים שאתם צריכים לעשות בדיקת קלט, אתם יכולים לעשות את זה בצורה הפשוטה ביותר. להחליט מהם הקריטריונים שבגינם התוכנית פועלת, ואם לא קיבלתם את כל הקריטריונים האלה, מספיק שאחד מהקלטים למשל לא יהיה תקין,
אתם יכולים להוציא הודעת שגיאה כלשהי ולסיים את פעולת התוכנית. אפשר פשוט לכתוב error, אין צורך לנסות ולקלוד את הערך הזה שוב. נחזור לתוכנית הזאת. אחרי נקודת הסיוף הראשונה, שתפקידה היה לבדוק את הקלט, את תקינות הקלט, אנחנו נכנסים לראות מה בעצם נבחר. אנחנו עושים את זה בתוך הבלוק של ה-else, אנחנו לא יודעים שהקלט הוא תקין. ואז אנחנו אומרים, אוקיי, אם choice שווה ל-1, אז אנחנו נחשב ונציג את הסינוס עם 2, קוסינוס וכן הלאה. אז יש לנו כאן 4 פקודות if. שימו לב להיררכיה שלהם. 4תן נמצאות תחת ה-else הראשי, אלה מעין ifים פנימיים, להם אין else, לא צריך שיהיה להם else. כי המספר הוא או 1, או 2, או 3, או 4. אז מספיק לי לבדוק 4 פעמים האם הוא זה או זה, כדי לדעת מה חשוב שאני צריך לבצע. ובעצם אני גם לא צריך את ה-else המקורי. זאת אומרת, פה עשיתי את בדיקת הקלט. אם הקלט הוא שגוי, אז כתבתי wrong choice. ואחר כך המשכתי את הבדיקות כפי שהן. הבדיקה של 1, 2, 3, 4. לא יכול להיות מצב שיהיה איזשהו קלט שיביא ל-wrong choice. כלומר, קלט שגדול מ-5 או קטן מ-1, וגם אחד מהאיפים האלה יתקיים. אז כאן יש שיקולים עוד פעם מורכבים. אתם רואים שהרובסטנס מסוים, האלמנט החשוב ביותר היא שהתוכנית תהיה יציבה, שהתוכנית לא תפעל על קלטים לא נכונים. וכל דרך שאתם בוחרים לשפר את הרובסטנס שלכם היא מקובלת. אם הייתם עושים את ה-else, היו נחסכות כמה פעולות. כי ברגע שהייתי עושה את הפעולה הראשונה, הבדיקה של האם הקלט תקין, האם choice קטן מ-1 וגדול מ-4, כבר הייתי יודע האם יש טעם שאני אבדוק עוד 4 בדיקות או לא. במקרה הזה כמובן מדובר במשהו לגמרי זניח, עוד שברירון של שנייה. אבל במקרים יותר מורכבים, בהם היו לנו מיליונים של בדיקות, אנחנו נרצה להיות חסכונים אולי יותר. אז שימו לב לשיקולים האלה. אבל לא כמה אני חוזר. הדבר החשוב מבחינתנו זה שהתוכנית יציבה. כל עוד אי אפשר להתקיל אותה, אי אפשר להפיל אותה, כך שתפעל על קלט שהיא לא אמורה לפעול עליו, באופן שהיא לא אמורה לפעול עליו. כל עוד אתם שומרים על זה, זה בסדר. הנה, תסתכלו פה. אני עושה את אותו דבר, אבל משתמש בהיררכיה שהיא לא קריאה מאוד, והיא גם לא נדרשת. האם ה-else הראשון קורה, זאת אומרת, האם הקלט הוא חוקי. אז אני בודק, קודם כל עושה איזשהו פיצול, לראות אם הערך הוא קטן או שווה ל-2. אם אני יודע שהוא קטן או שווה ל-2, מה נותר לי רק לבדוק? האם הוא שווה ל-1? ואז נדפיס סינוס, אחרת קוסינוס, כי אני יודע שהוא לא 1 אבל קטן או שווה ל-2, כלומר הוא 2. אחרת, וזה ה-else השני, כלומר, אם הוא לא קטן או שווה ל-2, כלומר הוא 3 או 4, אז כל מה שנותר לי לבדוק בתת התפסות הזו, זה האם הוא 3, ואז אני יודע שזה טנגנס. אחרת, הוא חייב להיות 4, ולכן אני אחשב את הלוג. אז הדוגמה הזאת היא עוד פעם, דוגמה שהיא לא כל כך שימושית, מטרתה לימודית. אתם רואים כאן 4 איפים ו4 אלסים, בצורה שכל אלס מתייחס באופן היררכי לאיף האחרון שנרשם. זה אגב לא משנה איזו הזכה תעשו של השורות, זו ההזכה התקינה, אבל גם אם הייתי עושה הזכה אחרת לגמרי, המחשב מתעלם מהזכות והמבנה ההיררכי הזה היה נשמר מבחינה לוגית. כל אלס מתייחס אל האיף האחרון שכתוב. אם אני באיזשהו מקום רוצה אלס שיתייחס אל איף אחד למעלה, אני אהיה חייב להשתמש בבלוקים, בסוגריים המסולסלות, כדי להגדיר באופן מפורש מהי ההיררכיה שאני רוצה.
ובהקשר הזה אפשר לראות שגם לא חייבים את הסוגריים המסולסלות כאן, כי בכל מקרה יש לנו פקודה אחת בכל שלב. האיף, עם מה שבא מתחתיו, ועם האלס, וגם מה שבא מתחתיו, כל זה בעצם פקודה אחת. אז בואו נראה מה כתוב כאן. יש כאן, תתפלאו לדעת, אחרי ה-same choice, יש לנו רק פקודה אחת. זאת פקודת האיף. שיש לה אלס. מהי הפקודה שיש לה אלס? שעדיין נחשבת פה אותה פקודה אחת גדולה. היא פקודת איף. שגם לה יש איף ואלס ועוד אלס וכן הלאה. כל הגשת הזה הוא בעצם פקודה אחת, למרות שהוא נראה ארוך. אז זה אפשרי. האם זה מומלץ? לא ממש. זו לא כתיבה אלגנטית, נורא חשוב שתקפידו על קריאות. עד כאן, בשיעור הבא, בהרצאה הבאה, נגיע לנושא הלולאות, שגם הוא דרך לשלוט על זרימת התוכנית. שיהיה לכם שבוע יש.